היי חברים יקרים, שלום לכולם, נעים מאוד, אני אברהם, אני סוכן בחברת רימקס. אני מאוד רוצה להמליץ על אלעד הדר, על חברת הייעוץ שלו. האמת שבהתחלה הגעתי והיה לי המון חששות, אבל עכשיו אחרי שעברה שנה והייתה לנו שנה מוצלחת ביותר, גם גדלתי בתור צוות וגם הכפלתי את ההכנסות שלי ב-400 אלף שקל. אז חברים, אני באמת רוצה ואומר לכם באמת עם יד על הלב, תבחרו באלעד הדר חברת ייעוץ, לפי דעתי הטובה ביותר. תבחרו, ואני אומר לכם שזו הבחירה הכי טובה שלכם.